אהלן, מה קורה? תגיד, כמה בקבוקים אתה נותן לי לעלייה של הרב דני? מה? לעלייה של הרב דני, כמה בקבוקים אתה נותן? אני פה עם ידידי שאולי! שאולי, מנחם בגין איתך, מה תרצה לשאול אותו? בגין, הסכמי קוסלו, עבדו או לא עבדו? הסכמי אוסלו עם כישלון מוחלט! קוסלו, אחי! אוסלו, איזה קוסלו? קוסלו! על מה אתה מדבר, אלן צעיר? מר בגין, תהיה ענייני, באמת, קוסלו עבד או לא עבד? אוסלו, לא עבד, היו מלא פיגועים! אני לא הרגשתי כלום! קוסלו! באוטובוסים, הייתי צריך לחזור אחרי זה באוטובוסים עם קוסלו, נו באמת! לא, אוסלו לא הצליח! אלן צעיר, אין קוסלו ולא היה! כן! ברשות המסובין, ברשות האורחים, ברשות בעלי הבית, נברך שחל משלו. ברור שחל משלו, כמו חיים. ברור שחל משלו, כמו חיים.